היי, אתה, כן אתה, נגמרך עתירת בצלחת? כן, איך ידעת? אין יותר מה לשמוע ברדיו? כן. זה אומר דבר אחד. מה? אתה משועמם. באמת? אתה רוצה לראות משהו מעניין? כן. תכיר את רוי פייר אקספלוז'ן. מה זה? לא שמעת על רוי פייר אקספלוז'ן? אף פעם לא שמעתי על שם כל כך ארוך וחסר משמעות. יופי. כדאי שתכיר, כי אתה מאוד אוהב את רוי פייר אקספלוז'ן. יש מגוון של סרטונים מכל מיני סוגים, יש לך את קריצים. פליקי. אקס נאג. הסטיקמן עם ג'וי. סרטוני לגו שורטס. ועוד. כן! וזה בחינם? ברור שזה בחינם, זה יוטיוב יד אפקט וכל זה ב... רוי פייר אקספלוז'ן. קדימה, תיכנסו ותצפו מתי שבא לכם. אנחנו נחכה לכם פה. אם אתם רוצים תמיד תוכלו להירשם לערוץ, ואז אני אדע שיש לי מעריצים סודיים. מקווים לראות אתכם!